אז נתחיל מנקודה איפה שעזבנו. מה לגבי הזוגיות שלנו, גם תוך כדי או אחרי במיוחד שילד נולד. והוא תופס המקום המרכזי כי צריך לטפל בו. כי בגיל מ-0 עד 3 הוא חסרת אונים. אתם צריכים לתת לו ולהעניק לו ולטפל בו בכל העניינים. בלעדיכם הוא לא ישרוד. הוא לא ידע לאכול, הוא לא ידע לישון, הוא לא ידע להתפתח, הוא לא ידע להגיד שמשהו מפריע לו או קר לו או חם לו. הוא תלוי נטו 100% בכם. וזה יתפוס את הזמן, כי גם אתם, ההורים הטריים, שצריכים לגלות את העולם של התינוק, שהוא שולח לכם המון מסרים. על ידי איך הוא בוכה, מתי הוא יושן, האם הוא אוהב לאכול. כל הדברים האלה אפשר לדעת מההתחלה, אם אתם תתחילו לפתח את היכולות של בלשן. בלשן? אם אתם תתחילו להיות אומן בבלשנות, לאסוף כל הרמזים, כל המסרים שלו על ידי הכל. ובכל שלב שאתם תלמדו לעשות את זה, הוא יבוא לשלב הבאה ואתם צריכים להתחיל מחדש. וזו הרפתקה לפחות ל-18 שנים שאלוהים נתן לכם את הילד. אף פעם לא תגלו אותו עד הסוף, וככה זה אמור להיות. הוא צריך ללמוד מכם לגלות על עצמו דברים, ומגיל 18 והלאה, ואפילו מגיל ההתחלתי, לדעת לאן לקחת את מה שלמדתם אותו. איך להמשיך לפתח ולגדול בנטיות ובכישרונות שלו, ואיך לעמוד נגד משהו שמהזמן שהוא היה ברחם של אמו, יש לו גם נטיות לרע. הוא צריך לדעת גם וגם, ואתם בשבילו שם. תוך כדי שאתם תגלו עליו, אתם תגלו המון דברים על עצמכם. אני לא אתעייף להגיד משפט אחד באנגלית. While you parent your child, God parents you. לא יודעת איך להגיד את זה בעברית, ניסיתי בזמן שאתם הורים את הילד או מחנכים אותו, האלוהים ממשיך לגדל אתכם. בזמן שנולד לכם ילד, באותה שנייה בחדר לידה נולד הורה. הורה תינוק. הורה שמתחיל ללמוד ביחד עם ההתפתחות הילד שלו איך להיות הורה. אין לו עדיין מיומנויות. יש לו אולי ניסיון מהמשפחה מאיפה שהוא יצא, אבל זה מה שהוא חווה על אורו. הוא לא התנסה, אולי הוא היה אח הגדול, האחות הגדולה, או דודה, או מישהי שעשתה המון בייביסיטרים. זה לא אותו דבר, אין מה להשוות אם יש לכם ילד משלכם. זה יעזור לכם איזשהם מיומנויות פיזיים או משהו, אבל תראו שאתם לא אותו דבר, אפילו אם הייתם נני למשך שנים, למשפחה ל3 ילדים, ורכשתם את הכל ויש לכם ילד משלכם, לא שצריך לשכוח כל זה, אבל החוויה שלכם בתור הורה היא שונה לגמרי. להיות נני, להיות בייביסיטר, להיות אחות במשפחה עם הרבה אחים, זה לא אותו דבר. כולם מתחילים מאפס, ואף אחד לא נולד מושלם בתור תפקיד של ההורה. מה שצריך להרגיע אתכם, שאתם לא תהיו הורים מושלמים, ושאלוהים בחוכמה שלו נתן הרבה זמן שתוכלו לגדול לתוך התפקיד הזה, ולילד זיכרון קצר לשכוח טעויות שעשיתם קודם. כי תעשו טעויות, אין הורים מושלמים, לא קיימים. אין ילדים מושלמים, למה? כי אין הורים מושלמים, אתם לא מושלמים, הם נולדו לא מושלמים, אבל יש עלינו אחריות בכל זאת, להגיד, טוב, אני לא מושלם, הוא יגדל איכשהו, אלוהים גדול, אני איכשהו גדלתי, זה גם לא החוכמה, זה קיצוניות השנייה. לא לגעת בילד, כי אם זה לא מושלם, מה כדאי? לא, החוכמה להבין שגם אתה נולדת. ואתה צריך הנחיה לראות מה התגובות שלך לתינוק, לפעוט שבוכה,
לילד שמסרב לעשות מה שאתה אמרת, אתה צריך להכיר את התגובות שלכם. וזה החלק שגם שכחתי להגיד שאפשר לעשות בתור שאתם עוד לא הורים. לגשת עם שאלות. איך אני בתור בן אדם היום מתמודד עם המצבים שכל התוכניות שלי משתשתקות ככה, משובשות. זה מה שיחכה לכם בתור הורה. כל יום מה שתכננתם או מה שחשבתם שהשגתם כי הוא יושן, הוא אוכל, יכול להשתנות ביום אחד, והוא יכול להיות חולה, לא בא לו, הוא משנה, הוא מתפתח. איך אתם מתמודדים עם זה? האם אפשר לעשות אימון, הכנה, בתור זה שעוד אין לו ילד? אני חושבת שעצם השאלה, איך אני מתמודד עם זה, היא כבר חשובה. ופה זה גם כן השדה האימון, עוד לפני שניגש ילד, כי בתור רווק אני חי ברווקות. ובחיי רווקות שלא יהיה ספק, אפשר להגיע לאותה מטרה ומשמעות החיים בדיוק, אין ספק. אבל אם אתה נשוי, אתה פשוט במעדה הרבה יותר אינטנסיבית. כי כל התגובות, איפה אני ואיפה הוא, ולמה זה לא אותו דבר, ואיך אני מגיב, ואיך אני שולט, ואיך אני נכנע, כל זה מתחיל בזוגיות. אז אם אתם רואים ויודעים מה פלוסים, מה מינוסים, מה הקושי שלכם ומה הדברים החזקים שלכם, כל זה יעבור גם כן להורות. אפשר לעבוד גם פה על מה שמצפה אתכם בתור הורים. אז זה שאלה אחת. אז את זוכרת, דיברנו על זה בזמן ההכנה, כל הנושא של גם סוג של idealization. זה כמו קורה לפני נישואין, שבדרך כלל אנחנו מדמיינים איזשהו משהו, וזה כזה דמות וירטואלי שמורכב מכל מיני זיכרונות, או לא יודע, סרטים, דמויות, כזה... ספרים שקראנו ואימא שם מחזיקה אותו, כזה רגוע. פנטום כזה, ואז אני סוג של איזשהו אידיאלי. וזה גם, we have to address, כאילו, שגם צריך להתכונן לזה, לדבר על זה, שזה לא... אחרת זה יהיו הרבה אכזבות, והרבה, כאילו, קרבות פה בינינו. הילד המדומה הוא בעיה נורא גדולה. הנישואין המדומים זה גם כן בעיה, או איך הבעל אמור להיות, או איך האישה אמורה להיות. הילד המדומה זה דבר שצריך להבין אותו, לדעת להתמודד אותו ולהגיד מה שחלמתי, דמיינתי, קראתי, זה לא בהכרח מה שאלוהים נתן לי, כי אלוהים בחר בשבילי את התינוק, את הילד, הנער הזה הספציפי, עם צרכים מיוחדים או עם צרכים רגילים. כל ילד שאפילו מתפתח באופן נורמטיבי, יהיו לו מומים והצרכים המיוחדים שלו בצורה שונה. אז זה מילת עדות למי שפתאום מגלה שיש לו תינוק עם מום או איזשהו צורך מיוחד. רק לעודד אתכם, כל ילד, אפילו הוא מתפתח באופן נורמטיבי, יהיה לו קושי, צורך מיוחד, דברים, אתגר, וזה יקרה. אם אלוהים בירך אתכם עם ילדים בריאים בהתפתחותם הפיזיים, זה לא אומר שאתם לא תתמודדו עם מצבים של הצורך המיוחד הרגשי, או שכלי, או לימודי, או כל דבר אחר. אז אולי זה גם כן טיפה ישים בפרופורציה הפחדים והסיוטים על ילד עם מום. זה נושא מאוד חשוב. אני זוכר, זה מצלצל לי את השיחה שלנו במפנה, מרכז מפנה, שהלכנו עם ליאל, ואז דוקטור אחד, לא יודע, הוא אמר דבר כזה, שאם אתם היו גרים באי בודד, אתם בחיים לא הייתם כאילו מסתכלים על ליאל כמו שהעולם מסתכל היום. אני אומר שחשוב להורים להיות באמת, שתהיה הבנה הזאת, שהסטנדרט שקובע העולם הוא לא הסטנדרט של אלוהים במילים פשוטות. זאת אומרת, כמו שאת אמרת, כאילו, אנחנו כולנו חצון טעינו איש לדרכו, כאילו, כולנו עקומים.
אפילו הילד או ילדה שבסטנדרטים של היום נחשב כאילו וואו, זה לא אומר שזה ככה. כאילו הסקאלה היא הרבה יותר רחבה ועמוקה באדון, והפוך. אז זה צריך... ילד שנראה לנו כילד עם צורך המיוחד, איך הוא ישרוד, בעיניים של אלוהים לדעתי הוא שווה אותו ערך כמו ילד רגיל. זה באמת יחס של אלוהים. זה לשאלות איך אלוהים מרשה שיש לילד איזשהו מום או יש הפלה טבעית. איך זה קרה? אם הוא שולט, אם הוא בורא, אז מה, הוא ברא את המום הזה? הוא הכניס את הצורך? אנחנו לא נדע לענות, האמת. מה שאנחנו כן יכולים לענות בתור הורים לילדה עם צרכים מיוחדים, שהסטנדרט והערך של אלוהים על ילדים ומבוגרים הוא שונה משלנו. והערך והאהבה שהוא נותן לאותם ילדים עם צרכים מיוחדים הוא לא פחות. אז טוב שלנו, או בלי מום שלנו, זה לא אותו דבר בסקאלה של אלוהים. ובאמת, להסתכל ולראות מה חסר לאותו ילד, יהיה טעות. צריך לחפש במה הוא הכי טוב, מה המיוחדות שלו, כמו עם כל ילד אחר. אותו דבר עם ילדים עם צרכים מיוחדים. מה טוב בו, ואת זה לפתח, בזה להתעודד, בזה לחזק, כי מה שחסר לכולם רואים. ואם אתם תהיו בנוסף לאלה שיודעים, זה לא יעזור לאותו ילד או לכם. אז... כן, אפשר להתחיל מאיפה שסיימנו בסדנה האחרונה, אנחנו סוג של lay the foundation, כן? מה אנחנו קוראים במשלי כ"ב, פסוק 6. אני אבקש מיונתן לקרוא, לחדש את הפסוק הבסיסי הזה, ומשם אנחנו אולי נרד יותר לעומק. מה בדיוק מדובר? האם זה באמת אנחנו בתור ההורים מעצבים את ילד או ילדה שלנו, או שזה כבר יש שם, אדון כבר תכנן את זה, סוג של שם בתוך, לא יודע, שרשרת של DNA של הילד או ילדה, כיוון זה או אחר. כן, יונתן. משלי כ"ב, פסוק 6. חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנה. תודה רבה. מצוין, אז בואו נסתכל על מילים מאוד חשובים פה, ולנו, דוברי עברית, זה אולי טיפה יותר קל להבין על מה מדובר פה. חנוך זה בעצם, יש פה שתי כזה פנים, בוא נגיד, זה מערבית, זה בעצם בא מושג של כמו לשפשף בחייך של הילד עם התמרים מרוסקות כאלה. אז זאת אומרת, זה אותו שורש, חך, אז לחנך. אז זאת אומרת, יש פה מובן של סוג של stimulate, אוקיי? שימוש בתנ"ך, אנחנו נסתכל, יש הרבה דוגמאות, שזה גם דברי הימים, אנחנו לא נקרא הכל, אבל יש הרבה בספר דברים, בספר מלאכים, וזה קשור לחנוכה, זאת אומרת הקדשה, אם זה אוהל מועד במדבר, או שזה בית, לפעמים זה בית, ממש חניכת הבית, זאת אומרת dedication. אז פה אנחנו אומרים שזה לחנך, יש פה אלמנט של to stimulate, to dedicate. אוקיי? זה מאוד חשוב. אוקיי? דבר שני, אם אנחנו ניקח את המושג נער, זה ילד, זה כאילו, מה הטווח, על מה מדובר פה? ואנחנו נגלה עוד פעם משימוש של המושג בתנ"ך, אנחנו נראה שזה למשל בשמואל א', זה newborn baby, כאילו זה תינוק שרק נולד. בראשית, יוסף
בן 17, הוא כאילו מתארים אותו באותו טרמן. או שכם שתפס את דינה, נראה לי, כן? אז זה בעצם גבר שכבר marital age כזה, גם אותו מושג. אז מזה אנחנו מבינים שבעצם לחנך את הילד, זאת אומרת, זה לא רק כאילו הוא נולד ועד, לא יודע, הוא הולך לבית ספר. זה בעצם כל הפן של החייו, של הילד, עד שהוא מתבגר, או היא מתבגרת והופך או הופכת להיות בן אדם עצמאי, כן? לנו לחנך אותם. To stimulate, to dedicate, אבל מה stimulate או dedicate? כתוב בדרכו, כן? על פי הדרכו. ופה אנחנו אומרים שטוב, יש דרך כאילו כתבי קודשי, ואני אחנך אותו. האם זה ככה בדיוק? אז בואו נגלה שזה לא בדיוק ככה, כי עוד פעם, בשימוש של הטרמן בתנ"ך, אנחנו רואים, למשל, בואו נקרא את זה, יונתן. אז זה דווקא מעניין. אותו ספר, משלי ל', פסוקים מ-18 עד 19. תשימו לב על שימוש מילת הדרך. 3 המה נפלאו ממני, ו4 לא ידעתים. דרך הנשר בשמיים, דרך נחש עלי צור, דרך אונייה בלב ים, ודרך גבר בעלמה. יפה. אז איזה דרך? כאילו, דרך כזה סוג של לא, דרך תנ"כי, כן? טוב, מה זה דרך של הנשר? האם זה אותו דרך של הנחש? האם זה אותו דרך של האונייה? אולי זה אותו דרך כמו שאני מחבב את כאילו בחורה צעירה בשם ליליאן לפני שאנחנו התחתנו. כאילו לכל אחד יש איזושהי מיוחדות, איזשהו ביטוי משלו, כן? אז זה בדיוק מה שאומר. אז על פי דרכו, דרך הילד הספציפי הזה, אז לנו יש פה לגלות מה בדיוק, מה מאפיין אותו, איזה personality, מה interests כאילו שלו, כן? מה יכול להיות, גם פיזיות, גם אמוציונליות ודברים כאלה. אז לנו לזהות את הדרך הזאת. וכתוצאה, אם אנחנו נזהה את זה, גם כי יזקן לא יסור ממנה. עוד פעם, יזקן זה די סוג של זקן, כן? עוד פעם, לנו טיפה יותר קל להבין את המושג הזה. זאת אומרת, עד שיהיה לו יכולת לגדל את הזקן, זאת אומרת, כמעט עד הזמן שהוא יהיה גבר מוצף, הוא לא יסתום מהדרך הזאת. למה? כי אנחנו התחברנו למשהו God implanted, כאילו זה הדיזיין שלו. אנחנו לא הורסים את זה, אנחנו ההפך, אנחנו גילינו את זה בתוך ההורים, ונתנו עוד סוג של פוש או דשן, כמו שמגדלים את זה, והוא צמח בזה. וזה in tune with his perfect design. אז כתוצאה הוא לא יסתום מהדרך הזאת. הוא לא יסור, כן? He will not turn aside, כאילו בעצם, היסור, כן? כאילו אם הוא אדריכל, וכאדריכל רואה את הבניין שהוא רוצה לבנות, ואחר כך הוא מסרטט, ככה יש לו הנאה לראות שמי שבנה את מה שהוא סרטט, הוא באמת בהתאם לעיצוב שלו כאדריכל. אז אם אנחנו קיבלנו את הילד, וגישה שלנו זה בלש, זה לחקור, זה לראות מה העולם הזה, מאיזה חומר זה עשוי, איך אלוהים רקם וסרג ועיצב ובנה אותו, ולא ללכת נגד האדריכל, ללכת על פי דרכו של הילד, כי לאלוהים שהוא יצר אותו בבטן אמו, היה שרטוט, היה חזון. וייחודיות לילד הזה רק. אתם יודעים, שני מדעים מדברים על מה זה משימה פשוטה, מה זה משימה קשה ומה זה משימה מורכבת. משימה פשוטה זה כאשר אתה לוקח מתכון ועושה עוגה.
אתה צריך מרכבים, אתה צריך איזשהו מיומנויות, ויוצא לך עוגה. אתה יכול לגדול במיומנויות או בחומרים שאתה שם, אבל עוגה תמיד תצא טעימה אם למדת את המתכון. מה זה משימה קשה יותר? זה משימה כמו בניית טיל, רוקט, שאתם רוצים לשלוח לחלל. וואו, זה משימה קשה. צריך להבין, צריך צוותים, צריך סינכרון בין הצוותים, צריך ניסיונות והטיות, ובסופו של דבר אתם מגיעים לאיזשהו רוקט שיודע לצאת, לטוס, לגלות ולחזור. אחרי שגיליתם את זה, אפשר לשכפל את הטילים. כי הבנתם את הרעיון, אפשר רק לשפר אותו. מה זה משימה מסובכת? זה ילד, לגדל את הילד. זה מסובך ביותר. כל מה שהיה לכם כניסיון עם הילד הראשון, אתם יכולים להשאיר בצד, אולי לקחת משהו, זה לא יתאים לילד השני ולא שלישי ולא רביעי, כי כל פעם צריך לגשת למשימה הזו מההתחלה. הניסיון יכול לעזור לכם, אבל אם תחשבו שגיליתם על איך מגדלים ילד טוב, כי יצא לכם 3 טובים מספיק, יבוא ילד שאלוהים מאוד יפתיע אתכם. ותגידו, לא ידעתי להורות שום דבר. למה? כי הלכתי על פי מה שחשבתי שנכון, ושכפלתי 3 כאלה ברביעי, ואני צריך לגלות. בהתחלה, אל תתייחסו לילד כמשהו מובן, משהו על פי הספר, משהו שברור. פה בחורה אמרה, שם זוג ההורים שאני מכבד אומר, יו, איזה בלבול, וזה לא עובד, לא לי, לא לה, לא לנו. לגשת כמשהו חדש. אדריכל עיצב, וזה הזמן להתפלל, עוד לפני שאתם בהיריון או בהיריון, משהו מאוד מיוחד שצריך לחקור, להבין, לכבד, כדי לעודד, לבנות, לפתח, לגדל, בתכונות טובות, ולעמוד על המשמר בנטיות והדברים פחות טובים שבא באותה חבילה. זה בפשטות, אם היינו צריכים לסיים את הסדנה עכשיו, זה ככה. לשתף פעולה עם התכונות וכישרונות ודברים של תחומי עניין של הילד, ולעמוד על המשמר בנטיות והדברים שלא הולכים על פי הערכים של האדון. 2 דברים, והאומנות וחוכמה, לדעת איך לפתח ולחזק את זה, ואיך לא לתת לילד, לצאת מהבית שלכם ללא כלים, איך מתמודדים עם החטא, עם הנטיות, זה האחריות שלכם, זה כל היופי. זה נקרא משימה של ההורות, זה לא אפילו לשלוח את הטיל לחלל, זה להתחיל מחדש, לגלות דברים חדשים. יש אמיתות, אלוהים ברא אותו באופן מאוד מיוחד ורקם אותו, יש עקרונות שאני צריך לגלות מה הם, ויש ייחודיות שהוא ייתן לכם כזוג הורים או לכל אחד באופן מיוחד לילד המיוחד. לכן אי אפשר ללמד את זה, אבל אפשר לעודד ולהגיד שזו משימה הכי מבורכת, הכי כיפית אם אתם מבינים מה אתם עושים, הכי מאתגרת ומעצבנת אם אתם לא יודעים מה אתם עושים ואתם מנסים לעשות משהו או מגיבים בספונטניות. אז אתם מחליטים לאן אתם לוקחים את ההורות, למשימה שהיא קריאת חייכם, ויד ביד עם להכיר מי אתה, מי אנחנו, מי הילד הזה, כדי לבנות משפחה איך שאלוהים רואה אותה, והוא נותן מקום מרכזי בתנ"ך, זוגיות ומשפחה. אם אתם בשוון הזה, אתם בדרך הנכונה. יש עוד 5 דקות לסיים במשהו חזק וקשה, ואת זה מי שרוצה לכתוב כדאי. אם אתם רוצים שהילד יהיה אחראי, שלם עם עצמו, מתמודד עם הקשיים בצורה בוגרת, העולם שלו בבית שלכם צריך להיות בטוח,
יציב, אוהב. במיוחד 3 שנים ראשונות לחייו. המסר העיקרי עבור ילד, לשמוע, לראות ולחוות, אתה אהוב, אתה חשוב, ואתה תמיד תהיה. לא משנה מה יקרה, זה מבוסס לא על מה שאתה עושה או לא עושה. איך אתה נראה, האם הגוף שלך או שכל מושלם או מוגבל, איך אתה עושה דברים, לא על מעשים אני בונה את האהבה שלך ומקבל אותך, לא על ההתנהגות שלך, זה מבוסס על העובדה שאני ההורה שלך ואתה הילד שלי. מתנה שאלוהים השאיל לי לעונה, לזמן מה. היחס כזה לילד הוא יחס המהותי ביותר. הפרטים הנוספים כמו אכילה, שינה, השכלה, פחות חשובים. ואתם יודעים שבעולם שלנו זה דווקא הכיוון. זה דווקא המוקד. וזה לא. המטרה שלכם היא הרבה יותר גבוהה, לתת את כל מה שאמרתי קודם, ובוודאי לחפש את הדרכים של אכילה, שינה, השכלה גם כן, אבל זה לא הכי חשוב, זה פחות חשוב. אתה מחנך את הילד, ילדך, ואלוהים מחנך אותך. כאשר עוד אין לכם ילדים, הזוג, מה אנחנו מציעים לכם לעשות? לשאול את השאלה, האם אתה תחפש או רוצה למצוא את האהבה, קבלה, משמעות בתפקיד של ההורה? אז כנראה יהיו לכם שם כמה תסכולים, כי ילד לא מיועד ולא חייב לתת לכם את זה. סביר להניח הוא ייתן באופן חלקי, אבל זה לא הייעוד שלו. ואם אתם נכנסים לזה לחפש שם הערכה, והילד שאומר כמה אני אוהב אותך אמא, זה יבוא הרבה יותר מאוחר, אולי אם יבוא, אם תעשו עבודה טובה, אבל לא תוך כדי שאתם מחנכים אותו, לא תמיד. יש דקות שכן, ויש דקות שממש לא. זה לא יספק אותך אז, זה לא יחזיק אותך לאורך הדרך. ואיך אתם יכולים בתור זוג לעודד ולעזור אחד את השני? כמה טיפים. מערכת תמיכה, נתחיל מזה שיש לנו זוגיות טובה, שניגע בזה בהמשך הדרך, אבל בנוסף, תבנו לעצמכם צוות תמיכה, לא ענקית. בן אדם 1, 2, 3, זה יכול להיות סבא או סבתא, חבר או חברה, מישהו שאתם מעריכים, שלמקרים שזהו, נגמר לכם, אין, כמו שבחורה אחת ב-120 שאלות שאלה, איך להתמודד עם ימים שלא בא לי להיות אמא? איך למנוע מהימים, להימנע מהימים שלא בא לי להיות אמא? קודם כל זה טבעי ונורמלי, לכולם יש ימים כאלה, זהו, נגמר. אז זהו נגמר, צריך לדעת שיש צוות תמיכה, שביחד איתכם צופה בסרטים. אני מאוד ממליצה לזוג צעיר לראות את זה עם סבא וסבתא, או מישהו שאתם רוצים וחושבים שיקח חלק, כי אז תהיו על דף אחד. אז תבינו האם יש לנו שם הסכמה, האם אנחנו רואים דברים נכון. ואז לגשת לעזרה, לשינה, ליציאה, למשהו שיחזק אתכם, לעידוד, לתפילה, לידיים פנויות, לא לברוח לשם ולבנות עליהם שהם יעשו את הדבר כאשר אתם כבר לא יכולים. לא, אבל להיעזר עוד לפני שנשרפתם. למצוא כזה צוות, לדבר איתם קודם, לעשות שפשופים בדרך, זה אני צריך, זה בבקשה לא. כי יהיו המון עצות ביחד עם זה שיש עזרה, יהיו הרבה דרכים לחנך אותם ביחד שאתם נותנים אותם למישהו אחר. האם יש לנו יסוד המשותף? האם אני יכולה לפנות עלייך בזמן שאני ככה, למרות שיש לי בעל מדהים,
אז תבנו, תחפשו ותדעו שהם שם, והם צריכים לדעת ולהסכים להיות שם. קצת זמן להתחדש יומיומית. יומיומית, זה צריך להיות בתוכנית. אני צריכה זמן מה קצת להתאזן גופני, לישון טיפה, להיות טיפה שפויה, להתמלא רוחני. אם לא מתכננים דברים האלה, אפילו שהילד רק נולד, הם לא יבואו ברגל. אתם מפספסו, אתם תהיו לשרוד, איכשהו לעשות. תבנו את זה לפני הכל למערכת שלכם. זה דווקא קריאה לבעלים בעצם. הנה אני מגיעה, ולהמשיך לטפח את הזוגיות. טיפים לבעלים. לתקשר את אותה גישה. אני אוהב אותך, את המספר אחד לפני ילד. אמא לא רוצה פתאום להיות מספר אחד. פתאום המספר אחד שלה הוא ילד. ואם אתה אומר איפה אני והמספר אחד, לא, תעודד אותה בתור אישה, תגיד ותעשה דברים אם במקום הראשון שלך. מצד הבעלים לתת באמת הזמן לנוח, למשל לעשות תורות, לקום בלילה, זאת אומרת לתת לאישה קצת זמן לישון, או לתת לה יום אחד חופשי לצאת עם הבנות לשתות קפה, עם החברות שלה קצת, לצאת מהקונטקסט שלה, להיות זמינה תמיד, או לצאת לדייט, למשל, כן, לארגן איזשהו בייביסיטר. אמנם שילד קטן תינוק, לאלה שאתה יכול להאמין, כאילו אולי סבא סבתא, משהו כזה. כשאתה חוזר מעבודה, אל תשכח זאת אומרת, תשמור קצת כוחות בעבודה, אל תבזבז, אל תיתן את עצמך שם, ואז אתה חוזר ואתה רוצה שישרתו אותך, ההפך, כאילו, תחזור הביתה hands on תעזור לה, כאילו, תשחרר אותה. אז קצת הבנה מבעלים. בשום אופן אל תיתנו לה להרגיש שהיא בבית ואתם עבדתם. עושה כלום בעצם. סתם יושבת עם הילד. סתם או לא סתם, אבל אתם עבדתם. עבדתם, אבל העבודה והמלכות מתחיל פה. כמה וכמה פעמים אמרנו, לפני שאתה דופק או מכניס את המפתח לדלת, תעצור ותגיד, המלכות שם, המלכה שלי עם הנסיכות ונסיכים הם שם. אני נכנס ממשהו שהייתי חייב לעשות בחוץ כדי לספק, אבל עכשיו אני נכנס למקום הכי חשוב. ואותו דבר אישה. יהיו ימים שאתה תגיד, מה אני עושה? אני רק מחליפה לו חיתול, אני רק מוצץ האנושי פה לכל אחד. את במרכז של הרצון, ומה שאת עושה זה הכי קריטי, זה הכי משתלם, זה הכי חשוב מכל דבר אחר. אז לבעלים להזכיר את זה וליזום. אנשים מאוד אוהבים שגברים יוזמים לתת להם חופש ולא נענים לבקשה. נשים מטורפות ומאוהבות בבעלים שיודעים לטפל בתינוקות. כשאתה מתייחס לילד בתור אבא, האישה שלך ככה, ואם לא את ככה, אז תפתחי את המיומנויות להגיד לו שרק אתה יודע להרגיע אותו. איך התנועה הזו? מה אתה עושה שהוא נרגע? כי בחיים, בריאליטי, קורה הפוך לגמרי. אתה לא יודע להחזיק אותו, הוא לא נרגע, וגם הוא בחסרת ביטחון, בטח שאתה הרבה יותר איתו נותן לך. הוא לא נרגע, הוא בוכה, הוא רוצה ציצי, הוא רוצה לאכול. אז בדינמיקה הזו, לפתח כל מה שאת יודעת על הילד, לא להסתיר, לא לשמור כסודות שלך, האינטואיציות של אמא. החוכמה, האישה חכמה, מחלקת את המידע עם בעלה ומעודדת את הבעלה להתפתח בתור אבא מדהים. אחרת רק אימא, והוא עושה הכל לא נכון, ואז הוא חסר ביטחון, ואז הוא לא נרגע. לא, אתה יודע, הוא פשוט, הוא ילד אחר כשאתה מחזיק אותו. איך אתה עושה את זה? אני עושה את זה ככה, ואיך אתה? ולשתף. עוד מילה לבעלים, באמת לבנות את ה-self-image של האישה, בעצם האימא, כי כל העולם נגדה. זאת אומרת, כל התרבות שלנו וכל החברות שלה, כולם יוצאים לקריירה, כולם יוצאים
ספורט, איך זה נקרא? חדר כושר ודברים כאילו כל שייפט וכזה פרפקט וומן, ואז סוג של היא יושבת בבית, אז כאילו, ואז אתה חוזר מעבודה ואז אתה מוסיף לתסכול שלה. ההפך, כאילו, תהיו פרואקטיב, באמת לבנות אותה, כמה זה חשוב, זה הכי חשוב שיכול להיות. ולעזור. וגם לעזור פרקטי. כן. אז זאת אומרת, להיות בעדה, להילחם את כל המסרים של העולם, שהיא לא שווה כלום. זה בעצם מה שאנחנו מקבלים היום מכל הכיוונים. כן. גם בגוף המשיח לצערנו. ולאמא רק טיפ אחד, את לא תהיי מושלמת. את לא תוכלי להחזיק את הבית, לבשל, להיות אמא מושלמת ואישה. תשכחי מלהיות מושלמת. את לא תוכלי. תתרכזי במה שחשוב ותעשי דברים נוספים אם יישאר זמן. כי כל בחורה שאני מכירה רוצה ומלאה מוטיבציה בלהיות מושלמת. ואז היא מרוסקת בזה שהיא לא.